קרצב אז נכנס דקה 45 במקום גלאזר, זה גם סיפור, אמרו, הרגיש את השריר, לא מרגיש, כאילו, מעמדו כן קצת יורד, של גלאזר. לא רק מעמדו, יכולתו. יכולתו, כן, לזה התכוונתי. קרצב נכנס, איכשהו נכנס, אמרו, יש לו בעיטות, הוא כבר נתן שוט אחד איכשהו נכנס. שוט שני גם נכנס, מזכיר את הגול נגד זלצבורג זה היה? כן, כן. היה לו גול. זלצבורג. <ש> ואני כל הזמן אומר, ושלא וש יחשבו שאני איזה גלאזר הייטר כזה, כן? אבל אתה זוכר כמה זמן אני אומר שיש קשר אחורי בליגה הזאת שיצא מהר יותר לאירופה, ושבסך הכל הוא יותר טוב בגלל ההתקפה שלו. גלאזר, אגב, גם אתמול, במחצית הראשונה, חיל, שנייה, חילץ גול. הוא מדהים בזה. הוא גם השנה מוביל בקטגוריות האלה. זה שהוא לא מאיים בכלל, ואתה כן הראת פה דוגמאות, שיש קשרים אחוריים מוצלחים בעולם שלא תוקפים בכלל. אבל אני אומר... זה פשוט יתרון שאתה גם יודע להבקיע. אבל גלאזר עשה את הטעות שדור פרץ עשה שנה קודם. לא יצא בזמן. לא יוצאים בזמן. נדבר אבל על עדן. מכבי לא נותנים, הם חונקים את השחקנים אצלהם כי הם חושבים שהם, במקום לתת להם לצאת ולגדל את השחקנים, ויש להם. כן, זה קצת מוזר אגב, כי הם רוצים את הכסף הזה בשביל הפייר פלי. הרי במקום להסתכל על מועדונים כמו אייקס, ולראות שהולך אחד, כדי לפנות מקום לאחר. עדן הוא ילד, הוא קודם כל אחד השחקנים הכי מושל יכול להיות אבל שלא הייתה פשוט הצעה, או לא מספיק טובה, כאילו אפילו לא טובה בכלל. דוחפים בכוח החוצה. הלאה, תמשיך, גם עדן. גם אם זה מיליון וחצי הוא. עדן. עדן, אה, אה, הוא גדל בנתניה, הם לקחו אותו בגיל 14, ב אני קיבלתי אותו לנערים א', שהוא היה בגיל נערים ב', אבל זוכר שבאתי לראות את המשחק הראשון עם ניר לוין, שהם בדיוק סיימו את העונה בנערים ב'. מה, הבן אדם נראה כאילו הוא אוכל את כל השחקנים, אני אומר למי זה הבחור הזה? פרסומת. הוא אומר לי יותר קטן מהם בשנה. הוא פרסומת, הרי היה פרסומת לשחקן כדורגל, הוא אבא שלו מאמן כושר, דרך אגב היה בנוער של הפועל ועדין קרצב, מטר 86 משהו כזה, מרק ורטיים זה מין פרויקט כזה של מרק ורטיים כן, קורדינציה, עזוב הוא שחקן אני זוכר שהיינו עושים באימונים אחד על אחד בנערים א', חוץ מ... אתה יודע, היה קשה מאוד לשים אותו, כי הוא היה כאילו דורך על הילדים והוא קטן מהם בשנה, אתה יודע, הוא מאוד מאוד פיזי וחזק, יש לו בעיטה טובה עכשיו, החילוף עצמו היה חילוף כפוי, אבל אם הוא לא היה כחילוף כפוי, הוא חילוף מצוין, למה במשחק הזה, למכבי תל אביב לא היה תיאוריה להבקיע, אלא אם כן טעות קשה בהגנה, כן, או מקו שני, לא היה מצבים משום משחק מסודר, רק מהטעות בהגנה. תראה, מכבי תל אביב של הכי קל לשחק נגדם. העוזר מאמן של גיא יודע מהנוער, תקשיב, קל ממש, כי הרגליים, הוא משחק רגליים דומיננטיות על הקו, יונתן בשמאל וצחקן ימני בימין. אבל הוא הפך במחצית. מחצית הוא הפך במחצית, שנייה, כי אי אפשר לשחק ככה. שני מגנים גם פותחים על הקו, ואת רוטציה שלא יכולה לעבוד בבוגרים באמצע, כל פעם שהכדור... מה זה הרוטציה? באמים, אני לא יכול להסביר, אין לי לא פה לוח, אבל uh, גוטמן יסביר לך פעם הבאה. <laughs> הוא, הוא עושה סיבוב שם, הם עושים מין... הקשר האחורי הנגדי מגיע מול הכדור, מול הבלם הנגדי, מאוד קל לסגור את זה, בקיצור. אתה לא נחרץ מדי? בליגה שלנו מאוד קל גם מאוד קל. תקשיב, אבל מצד שני, מצד שני, מצד שני, קבוצה הרבה יותר ממושמעת מאמת דוניסט, אני אזכיר לך את השער מול אשדוד לצורך העניין, שדן ביטון בכלל מהכנף פתאום בא לאמצע, איבד את הכדור ואז הכל נפרץ. מכבי פתח תקווה באה מאוד, זה לא יקרה אצל פטריק, מכבי פתח תקווה באה מאוד מוכנה, מאוד מוכנה בא למשחק. הבאדה והכי, הם משחקים קודם כל שלושה בלמים כדי שלא יהיה את האלכסונים, <אח> לחתוך את האלכסונים ואז למעשה אתה מעקר את השחקני כנף, אתה מעמיד את החלוצים, שני חלוצים, בין המגן לבלם כדי למנוע את המסירות האלה ואז אתה יכול גם לחתוך אותם ולתת למעברים והם עשו את זה, הם פשוט לא ניצלו את זה. הבאדה... ניר עוד ציוץ מבריק נקנס על איך אמרת שישה מצבים מה מצא ששישה מצבים יש לו בדיוק זה גם כן, היה לו יום אוף היה לו יום אוף, נכון אבל הוא הגיע למצבים שלו זה לא זה שחקן מדובר בשחקן אין מה תאי אז מכבי שוב בא מול הקבוצה מוכנה כל פעם שתבוא מול הקבוצה שתעשה סקאוטינג נכון על מכבי תל אביב מכבי תהיה בבעיה אין לה תוכנית ב' אין, אין לו תוכנית, הכדורגל מאוד מיושן, אבל מבחינה הגנתית, ארבעה שחקני הגנה בטון, כולם שחקני הגנה ברמה, גם פיבן בלם בצד ימין. כן. אם זה לא, זה ייני, שהוא שחקן אחראי בצד ימין, משתתף בצערו. כן, זה הזמן. בצערו, אביב נפטר. כן, כן. אז משתתפים בצערו. יש שני, בצערו. בלמים, שני, שני בלמים טובים, גם ארדנדס גם טיבי יציבים, והקישור הכי אינטנסיבי שהוא יכול להעלות, הוא תמיד מעלה אותו. אז יהיה ככה, אני... אני חושב קרצב ש... קרצב שווה הרכב כאילו... חד משמעית. עולין כל הזמן? חד משמעית. הוא צריך לשחק כל משחק 60 דקות. שש... אוקיי. הוא... Okay. אז ואני... הוצאנו את ו... גלאזר? זהו? או ש... אחד לא... מהשלושה, זה לא משנה, הוא יכול לשחק גם חלק. חי... הם יכולים הם הם ביחד? ואחד, הם משחקים 2-1, הם משחקים 2-1. הם יכולים ביחד? אין בעיה. קרצב יכול, יכול להיות ככל שלישייה הוא... לעשות? אני, שהוא היה אצלי, הוא לא. שיחק 6. בסדר, זה אחרת. בנערים להפך, לא, אחר כך הוא סרק שמונה, אחר כך הוא סרק שמונה, אני ראיתי אותו כשש בגלל ראייה עתידית, לא, הבנתי. כי אני חושב שבבוגרים צריך לשחק שש, אה, אוקיי, כל בסדר. העוצמות והזה והוא יכול גם להצטרף גם מהשש, הוא שש שונה הוא לא בוסקט, הוא יכול לבוא מקו שני יש לו בעיטה באמת חריגה יש לו עוצמות אדירות ראית גם בבעיטה הראשונה מהאוויר. בעיקר מלא, הוא אלים עם הכדור, כן. אבל אלימות טובה, אלימות כאילו בכיף <אז> כזה, ואתה רואה שהוא גם מחזיר את אילון אלמוג לאט לאט. אילון אלמוג. כן, כן. זה שחקנים שהוא מכיר מהנוער, זה ברכה למכבי תל אביב, שני הדברים האלה. כן. אבל אתה יודע, ניצחו שלושה משחקים שאמרו על רשת נהיה, התייצבו, אבל הם צריכים... שקבוצות יבואו מוכנות, הם יצטרכו להביא משהו קצת אקסטרה. כן, גם אתה יודע, נראה ששחקנים מדברים עליו טוב, אבל זה שוב, זה גם טוב, זה קשקוש בלבוש. אומרים שהוא בקשר אתה טוב איתם, אבל לא יודע. קשקוש בלבוש. שחקנים תמיד מדברים טוב שהם מנצחים, זה בדיוק מה שבאתי להגיד, אהבתי את זה. אני לא אומר שהם לא, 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 שנייה, שלא יאובר מדבריי, יכול להיות שהם באמת אוהבים אותו, אבל אתה יודע מה זה שחקנים. הם אומרים שהוא הפריש אותי. הוא הפריס אותי לא, עכשיו. לא, כעיתונאי לא חוקר. אה, אבל... הבנתי, הבנתי. אני יודע תראה... מה זה שחקנים פשוט. לא, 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 אתה צודק זה... לגמרי.